היי חבר, מה העניינים? הלו, אנחנו פה חבר'ה מישראל, בדיוק חזרנו מחופשה. תשמע, הנהג פשוט מדהים, ממליצים עליו בחור. לקח אותנו, הסיע אותנו, אם תרצו בדרך, הוא עושה גם עצירות יפות כאלה בכל מיני מקומות. תדברו איתו על זה, אבל באמת על הכיף הקמת הזמנים, הכי הוגן, בחור ממש טוב, אנחנו ממליצים עליו בחור. הלו, אנחנו פה. לקח אותנו הלוך חזור לגודאורי. וזהו. הוא אחלה גבר. חברים יקרים, נהג מספר 1 בכל האזור, כל גיאורגיה. עם פרייבט לקח אותנו הכי למעלה של ההר. עצר לנו בדרך. עצר לנו בדרך ושרצינו הכל. ממש בחור על הכיפק. ממליצים מאוד. ביי. זביאדי אחלה של מדריך, לקח אותנו מהשדה, עשה לנו סיבוב בעיר. הסביר לנו כל דבר, הוא ממש יודע אנגלית טוב ועשה לנו שיעור בהיסטוריה של גיאורגיה ופוליטיקה ודברים ששאלנו אותו. הוא זרם איתנו להיכנס לכל מיני מקומות ודברים שרצינו לעשות. ממליצים. ממליצים מאוד.